החלטתם לרצף, רעיון מעולה בעיניי. יש לנו כל כך הרבה גוונים של ריצוף וכל כך הרבה גדלים. המלצה שלי, כמה שיותר גדול, יש פחות פסים של רובה בבית, נותן מראה יוקרתי יותר. טיפ הכי חשוב בעיצוב של רצפה, כשאתם בוחרים אריח, אנחנו רואים אותו פה באור שמוצאים ממנו צבעים מסוימים. זה לא יהיה מה שיש אצלכם בבית. קחו את האריח, תבקשו מהמוכר להוציא לכם אותו החוצה, לאור יום, וככה תוכלו לראות אותו איך הוא יהיה בדיוק אצלכם בבית.